גם ההילולה של החידה הקדוש. סייעתא דשמיא. היום ההילולה של רבנו החידה. זה א' באדר היום. אנחנו היום בעזרת השם יתברך נתבונן איך מנצחים את עמלק. שבוע שעבר כבר התחלנו ללמוד. למדנו, יישר כוח, למדנו על עבודת הרצון, למדנו על הרבה דרך בעניין של הניצחון מול עמלק. אבל אנחנו עדיין לא יכולים לעזוב את המלחמה איתו, כי זה העבודה שלנו לפורים. היום אנחנו נתבונן על פי דברי רבי נחמן בלקוטי מוהר"ן, על פי דברי רבי נתן בלקוטי הלכות, נראה בכמה וכמה דברים בעניין של פורים, כמו שנראה. נראה מה העבודה מוטלת עלינו בימים של פורים, וגם כמובן נלמד על המעלות החשובות של ימי הפורים. יש הרבה הרבה מעלות חשובות כמו שנלמד, אז השם בך נתבונן גם כן בהמשך השיעור. אז נתחיל תחילה עם דברי רבי נחמן בלקוטי מוהר"ן לתורה ע"ד חלק שני. רבי נחמן כותב כך, הוא בתחילה ובחינת פור. כי פורים על שם הפור, כידוע שפורים זה על שם הפור שבעצם המן הרשע הטיל, ואחר כך נעשה פרה, כן, בעצם שזה פרה אדומה, זה קוראים את זה מיד אחרי פורים. כי גם פורים הוא בוודאי הילוך לפסח, כן, ישר כוח, תודה. ורבינו מביא פורים גם כן ראשי תיבות ממצרים ולא רואה פני ריקם, זה ראשי תיבות פורים. כי פורים הוא דרך לפסח. שיכולים להיזהר מחמץ, רבנו אומר לא גילה יותר את הדבר הזה, ואז רבנו מסיים דבר, כי בתחילה היו כל ההתחלות מפסח, ועל כן כל המצוות הם זכר ליציאת מצרים, ועכשיו רבנו לא סיים מה עכשיו ומאיפה ההתחלות, בתחילה כל ההתחלות היו מפסח, רבנו לא סיים מה עכשיו. רבי נתן באור החיים, בהלכות ברכת הריח, רבי נתן כותב שהכוונה שהוא הבין מתוך הדברים שלו, עכשיו כל ההתחלות זה מפורים. ככה רבי נתן הבין. מה שנראה, רבי נתן כותב, כי עכשיו ההתחלה של הגאולה ותיקון כל העולמות הוא מפורים. כמו שמובן מרמזי דיבוריו הקדושים של רבנו ז"ל. באמת, צריך להבין את הדברים שרבנו אמר לנו, אמר לנו שההתחלות הן מפורים. מה זאת אומרת? אנחנו יודעים שכל מצווה שאנחנו עושים, למשל מצוות שבת, שבת, אנחנו אומרים במוסף, זכר ליציאת מצרים, אומרים בקידוש, זכר ליציאת מצרים. שאל דוגמה, כל מצווה, מצוות סוכות, זכר ליציאת מצרים, כל החגים, זכר ליציאת מצרים. אנחנו לא אומרים זכר לפורים. אז מה הכוונה שרבי נחמן אומר לנו שכל ההתחלות הן מפורים? הרי, סוף כל סוף, כל המצוות הן זכר ליציאת מצרים. כל בוקר מניחים תפילין, זוכרים יציאת מצרים. תשפים בציצית, מצוות ציצית, יציאת מצרים. כל יום אנחנו אומרים, מזכירים בתפילת קריאת שמע של שחרית, קריאת שמע של ערבית, יציאת מצרים. אז מה רבי נחמן אומר לנו שכל ההתחלות זה מפורים? מה? כאילו עכשיו, מי עכשיו צריך להתחיל לזכור במקום יציאת מצרים, אנחנו צריכים לזכור שהיה לנו ניסים עם אחשוורוש והמן, מה הולך פה? זה דבר ראשון. דבר שני, שאנחנו רוצים להתבונן ביחד, להבין, למה פורים נקרא בדווקא על שם הפור? אם נתבונן בכל מהלך המגילה, זה הנס הכי קטן הפור הזה, זה אפילו לא נס, מה זה היה בעצם הסיפור של הפורים? זה הסיפור שבעצם המן הרשע הטיל גורל, והגורל שהוא הטיל יצא לו על חודש אדר, לכן אנחנו קוראים לזה פורים על שם הפור. אבל סוף כל סוף, זה הדבר הכי קטן במגילה. יותר היה מתאים לקרוא לזה אולי חג מרדכי, חג אסתר אולי, חג מרדכי ואסתר, אולי חג בקטן ותרש, יותר מעניין מאשר פורים. כן, מה? פורים, על שם הפור, על שם מוסס הגורל. מה הגורל הזה מסמן לנו? מה זה מדבר איתנו? פורים על שם הפור. צריך להבין. עוד דבר, למה אנחנו אומרים פורים בלשון רבים ולא פור? הרי מה סך הכל היה? גורל אחד. לא היו כמה גורלות. היה גורל אחד בלבד של המן, שהוא הטיל כדי להילחם, זאת אומרת, לדעת מתי להשמיד את ישראל. אז למה אומרים פורים? היה צריך להגיד פור. יש עוד דבר שצריך להתבונן, ישנם ארבע מצוות בפורים שאנחנו יודעים, מקרא מגילה, משלוח מנות, מתנות לאביונים וסעודה, כוונה משתה ושמחה. מגילה כתוב בגמרא שקריאתה זו היא הללה, הכוונה קריאת המגילה זה בעצם ההלל, כלומר אנחנו לא אומרים הלל, זה הלל. אז גם כן פה צריך לבוא להתבונן, לכאורה תוך כל המהלך של פור של המגילה לא... כן, לא כזה, כן, בכלל מקורד אומרים הלל, אבל פה כל הניסים כביכול הם דברים מסתרים, אין פה איזה, איך אומרים, קריאת ים סוף או איזה ירידת מן, לכאורה דברים פשוטים, צריך להגיע להבין. עוד דבר, צריך להתבונן, מה הקשר בין משלוח מנות, מתנות לאביונים,
לעניין נס של פורים. למה דווקא בפורים? למה לא עושים, למשל, דוגמה, בפסח, מתנות לאביונים, משלוח מנות? מה העניין בדבר הזה? מה הרעיון? כן, יש קמחה לפסחה, אבל אין לך מצווה עיקרית של משלוח מנות ומתנות לאביונים. אין לך. רק בפורים יש לנו מצווה של משלוח מנות ומתנות לאביונים. גם זה צריך להתבונן. עוד דבר, אנחנו צריכים להתבונן, בעניין, מה שכתוב לנו, אנחנו צריכים, חייב אדם, חייב איש לביסומיה ופוריה, עד לא ידע בין ארור המן לברוך מרדכי. כלומר, מה הכוונה עד לא ידע? או כפשוטו צריך לומר ברוך המן. או כפשוטו צריך להגיד ארור מרדכי, כפשוטו, עד כדי כך. זה בעצם המצווה. רבנו הארי הקדוש כותב בשאר הכוונות שיש בדבר הזה סוד. מהו הסוד? נסביר. רבנו הארי כותב בשאר הכוונות בדרוש א', בדרושי פורים, הוא כותב שגם בתוך המן ישנו ניצוץ קדוש שאנחנו צריכים לומר, כשאנחנו נגיד ברוך המן, אנחנו נוציא את הניצוץ הזה וככה נבוא ונמית את המן, לא נשאיר בו שום ניצוץ קדושה. ככה רבנו הארי כותב מפורש בשאר הכוונות. לכן הוא אומר, מותר לעשות את זה רק דרך שחרות ולא לומר את זה בכוונה, כי אם תגיד את זה בכוונה, אז באמת אתה לא תוציא את הניצוץ הקדוש, אתה בעצם תצא משומד. אדם יגיד ברוך המן עכשיו, הוא בעצם, מה הוא בעצם נקרא משומד? אלא מה רבנו הארי אומר, אדם צריך להגיד ברוך המן מתוך שכרות, על ידי כך בעצם הוא מוציא את הניצוץ הקדוש מתוכו וכו'. גם זה צריך לבוא להתבונן. יש לנו, אנחנו אומרים, כל כך הרבה ניצוצות וניצוצות שלנו. אנחנו צריכים לבוא ניצוצות, לחפש את הניצוץ של המן, של המלך. מה העבודה המוטלת אלינו? מה זה מדובר? עוד דבר, רבינו הקדוש מלמד אותנו שכל השנה שכרות זה דבר שהוא אסור. אסור. עד כדי כך שרבנו כותב שאפשר לשכוח את כל התורות של משה רבנו. כך רבנו כותב מפורש בתורה, בלקוטי מוהר"ן, מפורש. הוא כותב ודא, בתורה חבב, בלקוטי מוהר"ן, חלק שני. רבנו כותב ודא, שעל ידי שכרות שוכחים כל המצוות והעזרות שציווה משה רבנו עליו השלום. כן, פעם מישהו שאל אותי שאלה, זה במאמר מוסגר. כן, זה סתם שאלה ששאל אותי בעל תשובה. איפה כתוב בתורה שאסור לעשן סמים? איפה כתוב? שאל אותי שאלה. איפה זה כתוב? תגיד לי, כבוד הרב, אתם אומרים, תגיד לי, איפה זה כתוב? הוא, איך אומרים, התקיל. לא, לא, לא. התקיל, הוא חשב. אומר לי, טוב, זה, איך אומרים, בבדיחות, תקח לך סמים. אמרתי לו, כתוב בתורה מפורש של איסור תורה. אמרתי לו, אם אני אראה לך שזה כתוב, אתה תפסיק להשן, תפסיק לגוע בדברים האלו. אומר לי, תראה לי קודם כל שזה כתוב. אמרתי לו, כתוב מפורש, כתוב בפרשת עקב. ישמר לך, פן תשכח את אדוני אלוהיך. כלומר, יש איסור לשכוח את בורא עולם. כשאדם נוגע בדברים האלו, באותו שנייה הוא שוכח את הקדוש ברוך הוא. זו הייתה תשובה שהוא לא חשב עליה. בכל אופן, כתוב בתורה מפורש שאסור לשכוח את השם. עמד במילה או לא? הוא לא עמד במילה. תביא את הפרטים שלו. אז גם כן פה, רבנו כותב לנו שכל השנה שכרות זה דבר שהוא אסור, כי אפשר לשכוח את כל תורת משה עליו השנה. מה שכן פה בפורים, אנחנו עושים דברים הפוכים לגמרי. אנחנו צריכים להשתכר. כן, גם כן פה צריך להבין מה זה השכרות הזאת, איך אומרים, שמחה זו לשם מה עושה. מילא אני מבין, צריך לשמוח, כמו למשל דוגמה ביום טוב, איך אומרים, בפסח אנחנו שמחים, בחג שבועות שמחים, בסוכות עושים שמחה, אבל בשום חג, התורה מצווה אותנו הפוך, ושמחת בחגיך, יש מצווה תעשה, לשמוח בחג סוכות, ואין מצווה והשתכרת בחגיך. פה יש מצווה לשתות ולהשתכר, עד כדי כך לאבד את המוח. גם זה צריך להבין מה... לא הבנתי? להשתכם לבית המוח. כן, כן, אבל שוב פעם, אנחנו מדברים עכשיו לפי פשוטם של דברים, מה שכתוב בגמרא, עד דלא ידע בן ארור המן לברוך מרדכי. הגמרא גם כן מספרת לנו סיפור על רבה ורבי זירא, שהם שתו לשוכרה והוא קם ושחט אותו. נכון שאתה צודק לצורך העניין, שאדם שהוא יודע שהוא יאבד שליטה, הוא יעשה דברים שהוא לצורך העניין לא דברים טובים, יעבור הרבה על הלכות, אז זה לא בשבילו. אבל אנחנו מדברים פה לצורך העניין, אדם נורמלי. כתוב מפורש, עד דלא ידע, בין ארור המן לברוך מרדכי, רבנו הארי כותב שיש עניין להגיע לכזה שכרות, שאדם יגיד בטעות ברוך המן, עד כדי כך. אז גם כן פה צריך להבין, מה הנקודה בשכרות הזאת, שאדם צריך ככה, לשתות וכו'. כמובן, אדם שצורך העניין, הוא זוכה לשתות בקדושה, לשתות עם הלשם ייחוד, לפי, עם הלשם ייחוד של אבא, שבריא. אז זה באמת תרופה פלא. שמי ששותה את זה ככה לא משתכר. אבל שוב, צריך להבין מה הרעיון שחכמנו, זכרונו לברכה, ביקשו מאיתנו להגיע למצב הזה. גם זה צריך להבין. בפורים, הפוך. בכל השנה כולה, פורים זה עניין של, שחרור זה עניין של פגם. בפורים זה עניין של תיקון. גם זה צריך להתבונן.
אנחנו בעזרת השם ברך נתבונן בכמה וכמה דברים. ראשית כל, כתוב בגמרא, גמרא מסכת מגילה בדף י"ג עמוד שני, אומרת לנו, שכיוון שנפל פור, בעצם מה עשה? בעצם נפל לו הגורל, הוא בעצם שמח שמחה גדולה. איפה זה נפל לו? בחודש אדר, הוא שמח מאוד מאוד. אמר, נפל לי פור בירח שמות במשה. ולא היה יודע שבשבעה באדר מת ובשבעה באדר נולד. טוב, מה זאת אומרת? מה, כי אתם חושבים שהוא כאילו היה מוגבל במוח? רוצה לגלות לכם סוד. כתוב בשאר הכוונות, שהמן הרשע היה אסטרולוגוס גדול, היה מחשף גדול, והוא הגיע למקומות מאוד מאוד גבוהים בקליפה, השם ישמור ועליכם, שהוא היה כנגד מרדכי בקליפה עד כדי כך. הוא הגיע למקומות מאוד מאוד גבוהים. אל תחשוב שבהכרח הוא לא ידע שמשה רבנו נולד גם כן בחודש הזה. הוא בעצם התבונן יותר בקטע הזה שמשה רבנו מת, ורבי נתן עומד על זה בעקבותי הלכות, כמו שכבר נראה מה הוא לא ידע. הוא בעצם, הוא חושב שהוא מת וזהו, אז גם זה נתבונן. עוד דבר, אנחנו יודעים שיש לנו מצווה להקדים זכירה לעשייה. אנחנו בעצם קראנו בפרשה הקודמת, אנחנו אמרנו זכור את אשר צדך המלאק, אנחנו מקדימים זכירה לעשייה, והימים האלו נעשים, ככה נזכרים ונעשים, נזכרים קודם כל, לאחר מכן נעשים, כלומר צריך להקדים זכירה לעשייה. אנחנו יודעים שסתם ככה, אם אנחנו ננסה לזכור יותר מדי את המן, אנחנו יותר מדי עושים ממנו ממשות, סתם לצורך העניין. אדם שהוא שאל איזה מישהו אחר, מי זה המן, מי זה המלאק, אדם שהוא לא יהודי, הוא לא יודע מה זה המן המלאק, נכון? אנחנו, שאנחנו כל הזמן מתבוננים ומדברים עליו, מדברים עליו, לכאורה אנחנו עוד יותר זוכרים אותו. מה הנקודה פה בעצם? האם היו נזכרים ונעשים גם כן, זה צריך להתבונן. יש סיפור ידוע עם רבי נחמן מטולצ'ין, שהוא היה אחד מתלמידי רבי נתן. והוא פעם אחד, רבי נחמן מטולצ'ין, היה אחד מתלמידי רבי נתן. זה השם שלו. הוא שמח שמחה גדולה, הוא הגיע במנחה של תענית אסתר, הגיע, איך אומרים, בשמחה כבר התחיל את הפורים אצלו. ואז רבי נתן ראה אותו, ואמר לו, תגיד לי, איך אתה ככה כבר מתחיל לשמוח? עכשיו אנחנו עוד רגע הולכים לומר, בציבור, בתענית אסתר אומרים, כי בצרה גדולה אנחנו. הכוונה בתפילת עננו, אומרים, כי בצרה גדולה אנחנו. עדיין פורים לא הגיע, מה אתה שמח? עכשיו לכאורה, מה הבעיה קצת לשמוח לפני פורים? מה הבעיה? עד רבה, תתחיל כבר את השמחה לפני פורים. מה הרעיון? אנחנו, בעזרת השם יתברך, אחרי כל השאלות האלו, אנחנו רוצים לבוא להתבונן מיהו האויב שלנו, עמלק. אז יש אנחנו נדע מיהו האויב שלנו, אנחנו נדע טוב טוב מה היו הניסים שלנו, וכמו שנתבונן ונראה את זה לעובדה ולמעשה אלינו. רבי נחמן, בליקוטי מוהר"ן בתורה סמך ד' כותב לנו, שישנם שני סוגי אפיקורסות. מה הכוונה שתי סוגי אפיקורסות? הכוונה שתי סוגי כפירות. יש אפיקורסות שמגיע מכל מיני חוכמות חיצוניות. מה הכוונה חוכמות חיצוניות? כל מיני שאלות שאדם שאל את עצמו והוא לא ידע תשובה עליהם וכו' וכו'. אז רבנו כותב שזה עוד אפשר להסתדר עם האפיקורסות הזאת. למרות שזאת אפיקורסות והיא אסורה, אבל יש עליהם תשובות. זאת אומרת, אפשר, זאת אומרת, אם אדם מגיע בדרך שכלית, אפשר כל דבר או דבר בדרך שכלית לענות. אבל ישנם כל מיני אפיקורסות שהן באות מדבר שהוא לא חוכמה. כן, זה לצורך העניין נקרא, רבנו כותב שזה מגיע מחלל הפנוי. כלומר, זה שאלות שמגיעות במקום, מה זה נקרא חלל הפנוי? ישנו לצורך העניין חלל שהוא סוד, שאנחנו לא מבינים מה הכוונה. כלומר, בין ההתפשטות של האור אין סוף שנמצא למעלה, לבין העולם הזה, יש מקום שקוראים לו חלל הפנוי. ישנם שאלות שמגיעות מהמקום הזה מחלל הפנוי, שרבנו אומר שזה מגיע מבחינת שבירת הכלים, ושמה רבנו כותב לנו שבעצם כביכול, כמובן אין מקום שהוא פנוי מהקדוש ברוך הוא, אבל כביכול אין אלוקות שם. ומשם לצורך העניין רבנו כותב, אי אפשר למצוא לזה תשובה. כלומר, אדם שמביא שאלות מהחלל הפנוי, אי אפשר למצוא תשובה. ככה רבנו כותב. רבנו כותב, רבי נתן כותב בליקוטי הלכות, שכמו שישנם שני סוגי אפיקורסות, כמו שאמרנו, אפיקורסות אחת שמגיעה מכל מיני חוכמות חיצוניות, ויש אפיקורסות שמגיעה מהחלל הפנוי, גם ככה יש גם כן שתי סוגי יצר הרע. מה הכוונה? יש יצר רע שלצורך העניין של החלל הפנוי, שהוא כבר נסביר מה הכוונה, שזה יצר רע שקשה מאוד מאוד לנצח אותו. הכוונה, רבינו הקדוש לימד אותנו שיש מושג כזה שנקרא כוח המדמה. מה זה כוח המדמה? של מין דמיון כזה שמדמה לאדם, יש לו כל הזמן כל מיני דמיון וכו'. הכוונה, מה זה, רבי אברהם ורבי נחמן פעם אמר, שאומנם יש שבעה שמות ליצר הרע, שאנחנו יודעים, הגמרא במסכת סוכה אומרת, ואנחנו צריכים לתת לו שם נוסף, שזה נקרא כוח המדמה. יש שם נוסף שהוא נקרא כוח המדמה. מדמה, הוא דמיון, כפשוטו. זה בעצם יצר הרע
שהוא גבוה מאוד מאוד, הכוונה לצורך חזק מאוד מאוד, והוא משכנע את האדם בהסברים גדולים, למה לצורך העניין, הוא אומר, תשמע, שווה לך לעשות את העבירה כזאת, שווה לך לעשות את העבירה כזאת. אבל מה קורה? יצרה כזאת אפשר לנצח. למה אפשר לנצח? ניתן דוגמה. בא יצרה, אומר לאדם, אל תניח תפילין. אתה יכול להגיד לו, מה, בורא עולם אמר לי, אניח תפילין. מה זאת אומרת, לא אניח תפילין? יכול לתת לדרך. כל דבר ודבר שיצרה יפתה אותך לעשות, אתה יכול להסביר לו בכנגד, אני כן אעשה. אבל ישנו יצר הרע שהוא יותר גבוה מהדבר הזה. ושימו לב מה הוא. הוא בעצם, לצורך העניין, הוא מקעקע כל דבר. מה הכוונה? כל דבר שלו אתה... לא, זה לא שווה. זה לא שווה. אתה לא הזה, זה לא שווה. מה שתעשה זה לא שווה. זה יצר הרע שרבנו קרא לו כוח המדמה, שהוא בא לתת לאדם הרגשה כאילו הוא לא שווה, כאילו המצוות שלו לא שוות, וכאילו לצורך העניין, מה שתעשה זה לא בסדר, ומה שתנסה זה לא בסדר. וכולו, זה סוג יצר הרע שהוא גבוה עוד יותר מאשר, כמו שהזכרנו, היצר הרע הקודם. היצר הרע הקודם הוא בא בין טוב לבין רע. כלומר, בוא במקום טוב, בוא תעשה רע. יצר הרע כזה, אפשר להתמודד איתו. אבל יצר הרע שנותן לך הרגשה שאתה לא שווה שום דבר. מה שתעשה, עזוב. זה לא, זה לא. הוא תמיד נותן לך, אתה לא, עזוב. שמע, גם התפילה שלך, לא. אפילו לתוך התפללת חלק בכוונה, אבל אתה יודע שבפנים היה לך כך וכך מחשבה. וכן על זה הדרך, כל מן מכניס לאדם הרגשה, וכל זה איננו שווה לי. כלומר, לא שווה לך כלום, עזוב. לא, זה לא, זה לא, זה לא זה, זה לא זה. רבנו, רבי נתן כותב, שהיצר הרע, שהזכרנו לצורך העניין, שהוא בא מהכוח המדמה, הוא מרחיק את האדם הכי הרבה מהקדוש ברוך הוא. וזה עיקר הגלות בצרות הנפש של האדם, חוץ מזה הכל הבל הבלים. כלומר, היצר הרע שמגיע לאדם בהרגשה כזאת שהוא לא שווה, זה היצר הרע הגדול ביותר והקשה ביותר. עד כדי כך שרבינו כותב, רבי נתן כותב, שמי שיכול לצורך העניין להתגבר עליו זה רק בכוח הצדיק. כך רבינו כותב, רבי נתן כותב. רבי נתן כותב, בכוח הצדיקים האמיתיים אפשר כן לעמוד כנגדו. כלומר, הצדיקים האמיתיים יש להם את הכוח לעמוד מולם. כי ידוע שבעצם הצדיקים שהם בחינה של משה רבינו, הם עומדים בין שמד לרצון. מה הכוונה משה עומד בין שמד לרצון? הכוונה קרה. נסביר. משה ידוע כמה זה מספר של משה? משה זה 345. כמה זה רצון? 346. כמה זה שמד? 344. אז משה הוא בעצם 345, הוא עומד בין שמד לבין רצון. הכוונה, הוא יכול לבוא, ככה רבי נחמן כותב ליקוטי מורה מתורה יוד, ויש לו כוח גם כנגד היצר הרע הגדול ביותר. וכבר נסביר מתי ואיך וכו'. יש לו את הכוח הזה. וככה גם כן מרדכי היהודי ואסתר המלכה, רבנו כותב בליקוטי מורה מתורה יוד, הם יכלו לעמוד כנגד האפיקורסות של המן הרשע, שהוא בעצם המלק, שהוא בעצם מכניס את היצר הרע של כוח המדמה. יפה. עכשיו, עיקר הכפירה של היצר הרע, מה שהוא מכניס לנו, הרגשה שאנחנו לא שווים שום דבר. כמו שהזכרנו, יש את 49 שערי תאומה ויש מעל זה. ומה כתוב? שימו לב. המלק, מה הוא בא אליהם? מתי הוא נפל עלינו? מתי הוא נפל על עם ישראל? כאשר אנחנו אמרנו משהו אחד. מה אמרנו? היש השם בקרבנו עם עין, באותו זמן הגיע אלינו המלק. מה הכוונה יש השם בקרבנו עם עין? שימו לב. אם אנחנו נתבונן בעם ישראל, כן? מדברים פה על עם ישראל שיצאו ממצרים. חצו את הים, הקדוש ברוך הוא מוריד להם מן, רואים גילוי אלוקות, מה כתוב? ועל נסותם את אדוני, למור היש אדוני בקרבנו עם עין. כלומר, הגיעו לדבר שהוא לכאורה לא מובן, מבחינה שכלית והגיונית, איך יכול להיות לצורך העניין שהם שואלים אם היש השם בקרבנו עם עין? השם פתח לכם את הים, 12 נתיבים עברתם בתוך הים, יורד לכם כעת מן מן השמיים, ענני כבוד, כל מה שקורה פה, היש השם בקרבנו עם עין, איך זה הגיוני? אלא מה? בדיוק מיד זה נסמך ויבוא המלאק. שהמלאק לצורך העניין זה היצר הרע, לבוא להגיד שהשם לא נמצא איתך. כלומר, אתה לא שווה, העבודה שלך לא שווה, כלומר. זה המלאק וזה יצר הרע של שער הנון, זה יצר רע קשה ביותר. ככה בינתן כותב בליקוטי הלכות, בתוכו של משפט, כותב. וזה שנסמך פסוק ויבוא המלאק לפסוק ונסותם את השם למור, היש השם בקרבנו עם עין, כי זהו בעצמו, שנכשלו ישראל וניסו את השם ואמרו יש השם בקרבנו, זהו בעצמו נמשך מקליפת המן המלאק. כן, זה המן המלאק. וידי זה, ואבוא המלאק וילחם עם ישראל. אומר רבי נתן, גם בגשמיות, היינו, כי קליפת המלאק מחליש לב האדם בעת הצרה חס ושלום, עד שרוצה להכניס בו שכחה, שישכח כל הטובות והישועות שעשה עם השם יתברך. אומרים פה רבותי יקרים, כל כך הרבה ניסים הקדוש ברוך הוא עשה לנו, קרא לנו את הים, הוציא אותנו ממצרים, היש השם בקרבנו עם עין. בלי פלוט, איך הגעתם לכזה מהלך? אומר לנו רבי נתן, ראה והבן והבית, עד היכן כוח הקליפה והסטרה מגיע,
וכל זה מעשה קליפת המן המלאק, שהוא כלול מכל הקליפות והסיטרא אחרא, שיכול להקם הלב כל כך, עד שיכול לבוא לטעות כזה, אם נשתדלים להתגבר כנגדו בכוח הצדיקים האמיתיים. כלומר, אדם יכול להגיע לטעות. וכן מבואר בדברי חז"ל. שמח פרשה זו למקרא זה, ואומר, תמיד אני ביניכם ומזומן לכל צורכיכם, ואתם אומרים, היש השם יקרבנו עם עין? אני הכל נותן לכם, אומר רבו עולם, אתם שואלים, היש השם יקרבנו, חייכם שהכלב בא ונושך אתכם. משל לאדם שרכיב את בנו, עין שם. וכולו, אומר לנו רבי נתן, שהשם יתברך עושה עמנו ניסים כאלו, בפרט בכל יום ויום. כמו שאנו אומרים, הניסיך שבכל יום עמנו, הנפלאותיך, ועשית רעך. בחינת קליפת המלאק בתחבולותיו מכניס בלב כפירות וחלושיות הדת, אז שמסופק אם יש השם בקרבנו עם עין, ואז ויבוא המלאק עליהם וילחם עמהם גם בגשמיות. בתחילה זה בא בכדי רוחני, לאחר מכן בדרך גשמי. כלומר, בעצם מלחמת המלאק, מה שיוצא מתוך דברי רבי נתן, זה בעצם שער החמישים של הטומאה. ונסביר את זה עוד יותר, נסביר. כמו שהסברנו מקודם, היצר הרע הראשון, שהוא יצר הרע שאפשר לנצח אותו. שזה 49 שערי טומאה שעם ישראל הוא בתוך מצרים. עדיין זה מדובר בגדר של האסור והמותר. כן? הגדר של האסור והמותר, כשאדם מברר לעצמו טוב מה האסור ומה המותר, הרבה יותר קל לו להתגבר כנצר הרע. כאשר היצר הרע לא בא לאדם בדרך של האסור והמותר. לא, הוא בא בעצם לקעקע לו את כל היסוד. מה הכבוד? נותן לו את ההרגשה, תשמע, עזוב, זה לא. זה לא זה. זה לא שווה. זה לא, השם לא רוצה אותך. השם לא שמח במצוות שלך. השם לא שמח בך, השם נטש אותך, וכן על זה הדרך. אפילו אחר טעה בזה. אז זה לצורך העניין, זה גורם לאדם, שהוא יעזוב את כל התורה וכל היהדות. וזה כעת, אחרי שהבנו את כל ההקדמה הזאת, נוכל להבין מה בדיוק היה בפורים. מה היה בדיוק בפורים, בשונה משאר החגים ומה שאנחנו בעצם לצורך העניין רואים, שכל ההתחלות הן מפורים. מה היה בפורים? אז אני אתבונן. ידוע, כבר הזכרתי את זה בשבוע שעבר, אבל ראשית כל נסביר את זה שוב פעם, להזכיר לנו את הדברים. אנחנו יודעים שבשנה שלישית של אחשוורוש הוא עשה משתה לכל שריו ועבדיו. המשתה הזה, מה הסיבה של המשתה הזה? כולנו יודעים, הגמרא מביאה, מסכת מגילה בדף י"ב, עמוד שני, הגמרא אומרת שכיוון שראה אחשוורוש שעם ישראל לא נגאלו, עברו 70 שנה, אמר, אם לא נגאלו, שוב לא יגאלו. עמד ועשה משתה. יפה. כלומר, כמו שאמרנו איזה משל על כך, בואו נחשוב עכשיו, שבזוהר כתוב, בואו ניתן דוגמה, כתוב שבתשין פא' יבוא משיח. תן דוגמה. והגיע ראש השנה של תשין פא' ב', ראינו שלא נגענו, בא ראש הרפורמי לצורך העניין, עשה סעודה גדולה לכל העולם כולו, על כך שעם ישראל לא נגענו, ואנחנו נבוא ונשתתף באותה סעודה. זה בדיוק מה שקרה שם. כלומר, עם ישראל בעצם היו אמורים להיגאל, הגיע 70 שנה ולא חזרנו, עושה משתה לכל שרה ועבדה וכו' וכו'. כלומר, פלא פלאות, איך יכול להיות שם ישראל השתתפו בכזו סעודה? נהנו מסעודה כזאת. אז באמת, איך יכול להיות? ועוד יתרה מכך, כתוב, אמן הגיע אליהם כדי להחתיא אותם עם נשים נוכריות, כמו שכתוב במדרש, דברים נוראים, מה שקרה שם. זה לא רק מה שאנחנו מבינים, אנחנו יודעים שהכל היה קשר במגילה. תראו שהמדרש אומר, אמן הרשע, בעלילה גדולה בעל ישראל. אמר אמן אחשוורוש אלוהיהם של אלו שונאי זימה. העמד להם פרוצות ועשה להם משתה, וגזור עליהם שיבואו כולם וכו' וכו'. שיבואו כולם ויאכלו וישתו ויעשו כרצונם, שנאמר לעשות כרצון איש ואיש. כן? ובעצם ידוע מה שרצה אמן. אז בעצם, מה אנחנו רואים? עם ישראל היו קצת בדיוטה התחתונה. כלומר, במקומות נמוכים מאוד מאוד. באמת, יש לשאול שאלה, איך יכול להיות שעם ישראל באים ואוכלים בכזאת סעודה ועוד נהנים מכזאת סעודה? כמו שהזכרנו לפני כמה שיעורים, שהמן הרשע, הוא הגיע עם בגדי כהונה, כך כתוב המדרש, הוציא את כלי בית המקדש, והוא חוגג בסעודה הזאת שעם ישראל לא נגלו. ועם ישראל יושב בסעודה הזאת ונהנים. איך יכול להיות שאנחנו מגיעים מצב של נהנים? איך יכול להיות שנהנו בסעודתו של אותו רשע? זה לא מובן הדבר הזה. איך יכול להיות? צריך להבין את הדבר. ראו אותו לבוש, בגדי כהן גדול. ראו אותו באים אוכל כלי בית המקדש. תחשוב מה זה, איך אנחנו באים חוגגים בכזאת סעודה שאנחנו יותר לא נגאל ואנחנו שמחים. איך יכול להיות? זה לא מובן באמת. וזה בעצם, רבותיי יקרים, פה מגיע אמן המלאק. שאמן המלאק, אמן, בעצם מאותו שורש, הם באים ומכניס לאדם ייאוש. מה הייאוש הוא מכניס להם? אמר להם, חבריה, תקשיבו טוב, עשינו חשבון, עברו 70 שנה.
כיוון שבורא עולם לא פקד אתכם ולא גאל אתכם, כנראה שבורא עולם לא חפץ בכם. הוא לא רוצה אתכם יותר. הוא החליט להחליף אתכם באומה אחרת. הכניס להם ייאוש בתוך ליבם, ועל ידי כוח הייאוש, שזה בעצם הסגולה של המלאק, לבוא להגיד לנו שאנחנו לא שווים כלום, על ידי כך הצליח להתגבר עליהם, עד כדי כך שאנחנו גם כן השלמנו עם הדבר הזה. זאת הבעיה בפורים לגמרי. ככה בינתן כותב מפורש בהלכות נחלות. אומר בינתן, וזה בחינת תוקף הנס של פורים. כי המן הרשע ימח שמו, היא בחינת הקליפה שרצה להתגבר בסוף הגלות, לעכב הגאולה ולהחליש בני ישראל מלהרבות בתפילה. מחמת שרואים, שכבר עבר הזמן שהבטיחו אותם לגואלם לסוף 70 שנה. כלומר, הבטיח להם שיגאלו, והנה, לא נגאלו, כמו שאמרו חז"ל, שכולם חשבו ותהו, ואף דניאל חשב את ה... אפילו דניאל. עיין שם, ועל כן סבר המן להכניס הטעות בלב, כאילו אין תקווה עוד, כלומר, אין לכם סיכוי כבר. ועל כן אמר, ישנו עם אחד, ודרשו חז"ל, אלוהים ישנו. כי כל זמן הגלות, כל זמן שאין השם יתברך עונה לעמו ישראל לגואלם, נקרא ישן, כי ביכול, כמו שכתוב, אורה למד ישן השם, הוא כתיב ויקץ כישן השם, כדי איתה מדרש אסתר. בקיצור, המן הרשע שכנע אותנו שאנחנו לא נגאל, ואנחנו השתכנענו שאכן אנחנו לא נגאל. קיבלנו את זה, קיבלנו מה שאומר. לכן, באו עם ישראל, נענו בסעודתו של אותו רשע, יושבים בסעודה הזאת, מתוך ייאוש. ככה בינתן כותב. בעצם, וזה הקליפה הקשה של המלאק, שזה קליפה עוד הרבה יותר קשה משאר של יצר הרע רגיל. הזכרנו, יצר הרע שבא ומפתה אותך, אומר לך, תשמע, בוא תעשה לצורך העניין, לא יודע, תעשה איזה עבירה. בסדר, אתה יודע מי להתמודד, אתה יודע, אומר לך לעשות עבירה, אתה יודע שבור עולם אומר לא לעשות עבירה, בסדר גמור. אבל פה הוא מוכיח ההוכחות, בוא תראה. הנה, הנביא שלכם, ירמיהו, התנבא, אמר, כי במלוא שנה, 70 שנה לבבל לפקוד אתכם, אני אגאל אתכם, והוא לא נגאלתם, אז בואו, בורא עולם לא רוצה אתכם, בורא עולם לא חפש בכם, והוא לא צריך אתכם, אז הוא מכניס בלב האדם ייאוש, זה העבודה של המלאק. ויזנף בך כל הנחלשים אחריך, נכשלים אחריך, אומר המדרש, נחלשים אחריך, ואתה עייף ויגיע ולא רע אליי. כלומר, אמן, יש לו בעצם את העבודה להכניס ייאוש בלב כל האדם. אז אם ככה, מה כתוב? מרדכי מבין את כל הדבר. זה מה כתוב? ומרדכי ידע את כל אשר נעשה. מה הכוונה? מרדכי היהודי בא ומדבר עם עם ישראל, אומר להם, אחי ורעי היקרים, תדעו לכם, שכל הדבר הזה קרה לנו, כאשר הוא פתאום שמעו על הגזרה, להשמיד, להרוג ולאבד. בעצם הגזרה הזאת היא בעצם תוצאה. מה התוצאה? המן ידע שאם עם ישראל ילכו שם לסעודה הזאת, והם יקשלו במה שיקשלו, זהו. זה כבר להשמיד, להרוג ולאבד. זה כבר השמדה של עם ישראל. ככה הוא ידע. הוא ידע שכבר פה מתחילה השמדה. ופה מרדכי היהודי, ויזעק זעקה גדולה, הוא מראה, זועק זעקה גדולה, וכולם באים להתאסף סביבו. ואז הוא שומע את המהלך, מה שאמרו להשמיד, להרוג ולאבד, יצאו כבר את האיגרות הראשונות, וצריך לדעת שהאיגרות הראשונות נחתמו למעלה בשמיים, כבר הסכימו עם זה, רק הם נחתמו בטיט ולא בדם. כתוב, לאבדם זה לא בדם. כלומר, אם הם היו נחתמים בדם, כתב אשר נחתם בטבעת המלך, אין להשיב. כלומר, גם כן שם למעלה, כן? מה שנחתם בדם, נגמר הסיפור. רק מה? זה לא נחתם בדם, לכן השם ברוך יכל עדיין לבטל את זה. אבל הייתה גזרה מלמעלה להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, מן הרזקן. מה עשו מרדכי היהודי בעצת אסתר המלכה? בואו נצום. מה אמר? צומו עליי ואל תאכלו ואל תשתו שלושת ימים, וגם אני ונערותיי אצום כן, ובכן אבוא אל המלך שלא כדת, וכאשר עבדתי, עבדתי. שימו לב. הכוונה ככה. עם ישראל, כאשר הם מבינים שהם חף שלום הולכים להשמיד אותם, להרוג ולאבד אותם, עם ישראל עושים כעת מהלך שהוא כנגד השכל. ונסביר. ידוע שהצום הזה היה מתי בי' ג' בניסן, באותו שנה היה י' ג' י' ד' ותדווח בניסן, ליל הסדר, אותו שנה לא היה ליל הסדר. לא עשו ליל הסדר באותו שנה. באותו שנה במקום ליל הסדר עשו לילה של צום. כולם, אנשים, נשים וטף, לא היה אף אחד שיכל בליל הסדר. כולם עשו צום בליל הסדר. ובאו עם ישראל אמרו ככה. אם חב שלום, יש פה להשמיד, להרוג ולאבד את היהודים, מנער הזבת זקן וכו' וכו'. אם אין פה קיום לעם ישראל, אז מה צריך בכלל לסדר? מה צריך בכלל? כל מה שיצאנו ממצרים, בשביל שאנחנו נעלה לארצנו, ואם חב שלום כעת יש גזרה, הם קיבלו על עצמם שאנחנו גם כן לא אוכלים. ביטלו דאורייתא. וכל זה היה על פי עצתו של מרדכי ראש הסנהדרין, וזה היה בעצם התבטלות לצדיק. זה כבר
הדרך שהתבטלו לצדיק, כמו שרבנו כותב, זה כבר מה שעזר להם, כמו שכבר נראה. גם אלה שלא היו ב-127 מדינות? לא, מי ששמע למרדכי. כלומר, כל יהודי שושן ששמעו למרדכי. לא, הם... ב-127 מדינות, לכאורה, מי ששמע למרדכי לא עשה ליל הסדר באותה שנה, כן. באותה שנה לא עשו ליל הסדר. לא היה ליל הסדר. כל היהודים. כן, כל מי ששמע את מרדכי, לא עשה. עכשיו ככה, מה קורה פה? מרוב, במילים אחרות, זה סוג של התאבדות כזאת, מה הכוונה לצורך? עם ישראל עשו מהלך של, אנחנו עד הסוף הולכים, פה הקדוש ברוך הוא גילה להם אהבה גדולה מאוד, וכבר אנחנו צריכים להתחיל להבין למה פורים הוא הרבה יותר חזק משאר החגים. מה יש בו יותר חזק? מה יותר חזק? עכשיו, בשביל להמשיל, מה זה נקרא האהבה גדולה? אז רבי נחמן מלקוטי מוהר"ן בתורה ל"ג אומר שישנם שתי סוגי אהבות של הקדוש ברוך הוא. יש אהבה שבימים, ויש אהבה שבדעת, ונסביר מה הכוונה. אהבה שבימים זאת אהבה מוגבלת. אהבה שלצורך העניין היא מידות. ניתן דוגמה. אדם אוהב את הילדים שלו, כן? אדם, יש לו ילד שלו, הוא אוהב אותו, כל אחד ואחד. אם אדם לצורך הילד שלו לא יתנהג כל כך בדרך טובה, יאהב אותו, אבל קצת יתקלקל. אם עוד יותר לא יתנהג בדרך טובה, עוד יותר יהיה לו קשה. אם ממש הילד הזה, ממש יהיה ילד קשה ומקלקל את כל הבית, אז יש מצב, לא שאני אומר שמותר לעשות את זה, אבל יש מצב שאבא גם כן ירצה להיפרד מהילד הזה. כלומר, תחרר ממני, קשה לו בעצם. זה נקרא אהבה שבמידות. כלומר, לפי המידות שלך, ככה אני אוהב אותך. זה נקרא אהבה שבימים, אהבה שבמידות, זאת אהבה מוגבלת. עכשיו בוא ניתן דוגמה על אותו ילד שהחליט לעזוב את הבית מרוב צרות שהוא עזב את הבית. ניתן דוגמה, הוא נסע עכשיו לאוקרא. עזב, עזיב אותו. נסע, למשל, דוגמה לאוקראינה, סיבוב שורשים. מתקשר לאבא שלו, אבא, אבא יקר, תקשיב טוב, אני נמצא כעת בקייב, אזור של הפצצות, אזור של זה, תעזור לי, איך אני משתחרר מפה. ברור לי שכל אבא נורמלי, גם אם זה הילד הגרוע ביותר, הוא יפעיל את כל הקשרים שהוא יכול, כדי להביא אותו חזרה לארץ, כדי להביא אותו למקום מבטחים. יעשה. אבל רגע, תשאל אותו שאלה, אבא, אבל אתה לא אוהב את הבן שלך, זה הבן שלך עשה לך מה שעשה לך. אני אגיד לך, מה הקשר אחד השני? זה הבן שלי, מה זאת אומרת? אם הוא חי איפשהו, בסדר, שיחיה, אולי פעם יחזור בתשובה. אבל אם הוא מגיע למצב שלצורך העניין הוא חף שלום הולך לאבד מן העולם, הוא יעשה פעולות הגרועות ביותר כדי להציל אותו. רבנו כותב שזה נקרא אהבה שבדעת. מה זה נקרא בדעת? הכוונה הזאת אהבה שיש בין אבא לבן, שהיא אהבה שלא קשורה לשום דבר. זה לא קשורה למצב של ההתנהגות שלך. גם לצורך העניין, אדם לא יעשה, לא יקיים שום תורה ומצוות, האהבה שבדעת יש בו. יפה. רק מה? רבנו כותב שלצדיקים יש להם את הכוח לעורר את האהבה שבדעת. כי הם יודעים את הדעת של הקדוש ברוך הוא, יש להם את הכוח לעורר את האהבה שבדעת. ועכשיו נבין טוב מאוד מאוד מה שקרה בדיוק בפורים. אז רבנו כותב שיש להם שתי סוגי אהבות. אומר לנו רבי נתן שבפורים התגלה סוד האהבה שבדעת. התגלה סוד האהבה שהקדוש ברוך הוא אוהב את הילדים שלו, כי אתם בניי. לא קשור לשום דבר, כי אתם בניי. פה זה הגיע פה לצורך העניין. ככה רבי נתן כותב מפורש, בפרקי הלכות, כותב. רבי נתן כותב שגם זה גם כן קשור לעניין של פרה. ונסביר. רבי נתן כותב שכל מצווה ומצווה שאנחנו מקיימים אותה בלי שכל, זה מגיע מכוח האהבה שבדעת. למשל, דוגמה, פרה אדומה, רבי נתן כותב, בשביל זה פורים ופרה, כבר אנחנו נסביר אחד קשור לשני, זה גם כן עניין של אהבה שבדעת, כי שתיהם זאת אהבה בלי שכל, בלי דעת, אנחנו, זה משהו שהוא קשור, משהו פנימי. כלומר, למה אני רוצה לקבל את התורה? למשל, דוגמה, עם ישראל, בשבוע שעבר הזכרנו את העניין של נעשה ונשמע, הזכרנו את העניין של הרצונות, מקבלים נעשה ונשמע, למה? כי אוהבים את הקדוש ברוך הוא אהבה פנימית, לא קשור לשום דבר, אנחנו בלי לשאול מה יהיה כתוב בתורה, רוצים את הקדוש ברוך הוא. יפה מאוד. וזה בדיוק מה שהיה בפורים. אומר רבי נתן, מקוטי הלכות, בהלכות פורים, אומר לנו רבי נתן, וזהו בחינת עוצם מעלת פורים. ואיתה, שבשום יום טוב, ואפילו בשבת לא נמצא תוקף הערה נפלאה כמו בפורים. אפילו בשבת אין הערה גדולה כמו בפורים. וכך רבי נתן כותב. למה? כי באמת, יפלי השם יתברך עמנו, ונתהפך בהיפוך ממש כמו שכתוב ונהפוך הוא. כי הוא רצה להתגבר חף שלום בבחינת הקליפה השנייה, שאין שם שום טוב, מה הכוונה? הוא רצה לבוא להגיד לנו שאין לנו שום טוב, לבוא להרצים מאיתנו את הטוב. ועל ידי הצדיק מרדכי, נתהפך בהיפוך ממש, כי זכו שיתגלה אור האהבה שבדעת, שמשם מקבל את חיות הקליפה הנ"ל מגודל ההסתרה, ועכשיו נתגלה אור הגנוז הזה, והם נתבטלו כנ"ל, כי אין חיותם רק מההסתרה. ועל כן ימי הפורים לא יעברו, וכל המועדים בטלים חוץ מפורים, כי פורים הוא התגלות אור האהבה שבדעת שיתגלה לעתיד לבוא. שימו לב מה שאומר לנו רבי נתן.
המנתן אומר, באהבה, בפורים מתגלה כזאת אהבה, שלמרות שאנחנו לתוך העניין עשינו מה שעשינו, למרות שנפלנו לאן שנפלנו, אנחנו עדיין נקראים בנים של הקדוש ברוך הוא. עדיין. וזה לצורך העניין, הדרך להתגבר מול היצר הרע. היצר הרע בא ואומר לבן אדם, תשמע, וכבר אנחנו נבין למה פורים יותר חזק. תשמע, אתה לא שווה, תראה, השם לא רוצה אותך, תראה את ה... ואני אומר לו, שמע, יש דבר כזה מושג, אור האהבה שבדעת שהקדוש ברוך הוא, הוא אבא שאוהב את הבנים שלו והוא קשור לבנים שלו. בנים אתם להשם אלוקיכם. פה מתגלה בעצם בפורים, התגלה את האור הזה שאנחנו בנים להשם אלוקינו. כלומר, זה האהבה שבדעת, לא קשורה לשום דבר. אנחנו לתוך כאן, גם אם אין לנו שום דבר, אנחנו עכשיו קשורים לקדוש ברוך הוא בקשר אמיץ וחזק, קשורים אליו. וזה הכוונה. וזה דבר נפלא מאוד מאוד, כך מבואר גם כן בספרים. זה לא סתם, בפורים אנחנו מגיעים למצב של סילוק הדעת. שאלנו שאלה בהתחלה, מה הנקודה הזאת? בשום חג אין דבר כזה לצורך העניין, לשתות עד כדי כך סילוק הדעת? מה זה הדבר הזה? גם במשל, בחג סוכות יש לנו מצוות ושמחת בחגיך, ואדם צריך לאבד את הדעת? מה פה? פה אנחנו שותים עד כדי כך שיגיעו למצב של ארור המן, במקום ארור המן, ברוך המן. במקום... מה הנקודה? אלא מה? אנחנו בעצם באים בבחינה ומסלקים את דעתנו גם כן. זה גם סוג של אהבה שבדעת. אנחנו מסלקים את עצמנו לגמרי לגמרי, ומגיעים לאור גדול מאוד מאוד, למקום גבוה מאוד מאוד, זה בעצם לצורך קשר ישירות עם הקדוש ברוך הוא. לכן דווקא גם כן יש כתוב, זה לא סתם עניין שמתחפשים בפורים. מה הנקודה שמתחפשים בפורים? כלומר, מתחפשים אפילו לתחפושות של טעם כל מיני לא יהודים, כל מיני כאלה תחפושות, לבוא להגיד, אנחנו קשורים לקדוש ברוך הוא בקשר אמיץ וחזק, לא קשור לשום דבר, אנחנו קשורים. זה בעצם בפורים מתגלה אור גדול מאוד מאוד של בנים אתם להשם אלוקיכם. ועכשיו כבר נבין למה דווקא פורים הוא סוד כזה גדול של, שבעצם שממנו מתחילים לגמרי. שאלנו שאלה, למה פורים? למה לא פור? אמרנו, כמה הגרלות היו? היה גורל אחד. אז למה קוראים לזה פורים? פור אחד, נכון? ככה שאלנו. אז באמת, קודם כל, מי שיתקל במדרשים, שזה מדרש מאוד מאוד ארוך, לכן לא הבאתי לכם את זה בדף מקורות, אבל יש מדרש מאוד מאוד ארוך שמתאר את ההגרלה של אמן. מי שיקרא את ההגרלה של אמן זה פחות או יותר כמו הבחירות ברוסיה. מה הבחירות ברוסיה? יש בחירות ברוסיה? זה או פוטין או פוטין. זה שתי בחירות. זה שני אנשים יש רבה. אם אתה מוציא גורל אחד זה פוטין, גורל שני זה פוטין. הוא עשה לו ככה, מה זה? יותר מזה, כתוב במדרש, אם מסתכל במדרש, במדרש תנחומה מביא את זה מפורש, שיצא לו בהתחלה חודש ניסן, אומר לא, זה לא טוב, יש להם, זה חג טוב בשבילהם. כל חודש לא, לא היה מתאים לו לאמן. עד שהוא הגיע לחודש אדר, אמר, אה, זה מתאים, פה מת אדר, פה משה רבנו. איך כתוב במדרש מפורש? שהגורל שלו זה היה כמו גורל, ממש כמו הבחירות ברוסיה. חיפשו אותו. הוא בחר, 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 שאומר לו, זה מתאים, פה נפטר משה רבנו, יאללה, מתאים לי. עכשיו נבין, שנייה אחת. עכשיו, מה שקרה, לתוך העניין, הוא ראה שבחודש הזה נפטר משה רבנו, אומר מצוין. מה בעצם יוצא שמשה רבנו נפטר? ידוע שמשה רבנו כאשר הוא היה חי, הוא הגיע ל-49 שערי בינה. מה זה 49 שערי בינה? כל דבר, זה לעומת זה עשה אלוהים. כלומר, שער בינה, שזה שער בקדושה, זה כנגד שערי הטומאה. הכוונה, שם ישראל הגיעו ל-49 שערי טומאה, כנגדם יש 49 שערי בינה של משה רבנו עליו השלום. אבל כאשר משה רבנו נפטר, הוא כתוב שהוא הגיע לעוד יותר מדרגות. כך כתוב בזוהר הקדוש, מה זה הר נבו? הר נבו, נבו זה משון נון בו. הוא הגיע לשער ה-50, כאשר בעצם הוא הסתלק לבית עולמו. ושימו לב את הדבר הזה. משה רבנו אמנם נפטר בחודש אדר, אבל הוא לא ידע שכאשר משה רבנו נפטר, אז הוא בעצם נולד. מפה מתחיל אור גדול. כי למה? כי המלאק בא להתגבר כנגד עם ישראל בכוח הקליפה של שער ה-50. מה זה הקליפה של שער ה-50? כלומר, היצר הרע הזה של כוח המדמה שמשה רבנו כתב, עליה נאמר בעיה לא ישוב, כל בעיה לא ישוב. כלומר, אין לכם סיכוי, אין לכם, אתם לא, אין לכם אפשרות. בעצם קליפה לצורך העניין גדולה מאוד מאוד מאוד. אבל הוא לא ידע שדווקא בחודש הזה שנפטר בו משה רבנו, דווקא בחודש הזה משה רבנו נולד. דווקא בחודש הזה משה רבנו נולד, אז משה רבנו יש לו כוח לבוא ולהכניע את עם ישראל. ולכן, שימו לב, לכן פורים, כן, פורים, מה זה פורים? פור ים. מה זה ים? ים זה 50. בעצם לצורך הים. פור, בעצם לצורך הים. פורי מתגלה שער 50. יש כזה שיר שאנחנו שרים גם כן, על פי הלקוטי תפילות, שנזכה בכוח הצדיקים לגרש ולבטל ממני, את קליפת אמן המלאק,
ויזכה בקדושה, לקדושת מרדכי ואסתר, לקדושת השער החמישים המאיר בפורים. כלומר, ביום פורים מגיע בעצם אור גדול מאוד מאוד של שער החמישים. מה זה שער החמישים? שזה אור האהבה שבדת, כלומר, זה האהבה שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו בלי קשר לשום דבר. זה אהבה עצומה בפורים. ושימו לב, אנחנו שאלנו שאלה, מה זאת אומרת שרבי נחמן כותב שכל התחילות מתחילות מפורים? מה, כאילו מי עכשיו צריך להתחיל לעשות זכר לפורים במקום זכר ליציאת מצרים? מחר נניח תפילין נגיד זכר לפורים? לא, ודאי שלא ככה. נכון, אף אחד לא שינה את הסידור, אנחנו עדיין קוראים כל בוקר זכר ליציאת מצרים בתפילין, בציצית, וכן זה הדרך בכל מצווה ומצווה, אנחנו מזכירים זכר ליציאת מצרים. אלא מה? שימו לב, כל המצוות כולם, כמו שאמרנו מקודם, היצר רע אולי יכול לבוא אלינו ולהתגבר כנגדנו ולהגיד לנו אנחנו לא שווים, השם לא רוצה אותנו, השם ברך לא חפץ בנו. אבל פורים, רבנו כותב, זה דרך והילוך לפסח. כלומר פורים, לכן רבנו גם כן כותב פורים, בעצם משם אחרי פורים קוראים את פרשת פרה. מה הקשר בין פורים לפרה? כמו שאמרנו, בשתיהם יש את העניין של אור האהבה שבדת. למה? כי בפרה זה בעצם זה חוק בלי טעם. גם בפורים בעצם לצורך העניין זה אהבה גדולה מאוד משער החמישים. וגם כן פה בעצם, לכן זה בעצם מתקשר מאוד מאוד טוב לעניין של הגורל. כי מה הגורל הזה בעצם בא ואמר לנו? הגורל שהוא רצה לבוא לבחור ולהגיד, הנה עם ישראל כבר לא שווים, הנה עם ישראל כביכול בעצם לצורך העניין נאבדו מן העולם. כנגד זה יש את הגורל שהקדוש ברוך הוא עשה איתנו, אשר בחר בנו מכל העמים, הקדוש ברוך הוא בחר בנו, ולמרות שכביכול אנחנו עשינו מה שעשינו, אשר בחר בנו מכל העמים. הקדוש ברוך הוא תמיד בעצם הוא חפץ בנו ואוהב בנו גם שנעשה מה שנעשה. וזה בעצם בימים האלו של פורים, שמגיע, מאיר בהם אור גדול מאוד מאוד, ועכשיו מובן גם כן, למה דווקא בפורים צריך מתנות לאביונים, משלוח מנות, מה שהם כן בשער חגים, כי אדרבה, פה מתגלה אור האהבה שבדעת שאנחנו משפחה אחת, שאנחנו עם אחד, שאנחנו אוהבים אחד את השני. זה לא סתם, אנחנו בעצם, פורים זה יום גבוה מאוד מאוד, ולכן אנחנו צריכים להתחזק מאוד מאוד. אתם יודעים, יש סיפור ידוע מהחידוש שערים, שהחידוש שערים סיפר, וכדי שנספר את זה, אני חושב שפעם סיפר לכם את זה לפני כמה שנים, כתוב, החידוש המערים סיפר כל שנה, בפורים הוא היה מספר, כמה יום פורים גדול. סיפר סיפור על הבעל שם טוב הקדוש. כשהבעל שם טוב סיפר, שהייתה איזה מרשעת אחת, הכוונה, קליפה אחת, שהיו באים אצלה בשביל לחתו, השם ישמור ורחם, היו לוקחים הרבה הרבה כסף בשביל לחתו אצלה. והיה איזה יהודי אחד, שהוא הלך ככה, הבעל שם טוב סיפר, הלך כדי לחתו אצלה, השם ישמור. ואותו יהודי בדרך שהוא הלך לחתום, הוא שומע בכיות מתוך בור. והוא אומר, אני אלך לראות מה הבכיות האלו. מגיע שם, הוא שומע, מטה את אוזנו, הוא שומע בכיות של ילדים. הוא מנסה לדבר, הוא צועק שם, אומרים להם, כן, הפריץ הטיל אותנו לתוך הבור, על כך שלא שילמנו חובות. הלך אותו היהודי הזה שהוא היה בדרך לעשות עבירה, שהייתה בעצם, לקח, אותה מרשעת לקחה הרבה כסף על העבירה הזאת. ואמר לפריץ, ככה בהשם טוב סיפר, אמר לפריץ, בוא אני רוצה לשחרר את המשפחה הזאת, נתן לו את כל הכסף הזאת. בשמיים זה עורר רעש גדול לאותו סיפור שלו, ונתנו לו מתנה, שכל פעם, כל מה שיוצא מפי יש לו, ככל יוצא מפיו יעשה. מה שהוא יגיד, אם יגיד יבוא משיח, יבוא משיח. מה שהוא יגיד יעשה. אבל מצד שני, הקדוש ברוך הוא אמר, אם יקבל כזאת מתנה, יכול להיות שהוא לצורך העניין, הוא יעשה עם זה דברים לא טובים. יגיד, יבוא משיח לפני הזמן, וכן זה הדרך. לכן החליטו שיקבל את המתנה, אבל מה? הוא כל הזמן יהיה לו תאווה להשתכר. הוא כל הזמן ישתכר. ישתכר כל הזמן. הבעל שם טוב סיפר את הסיפור הזה, שהיה יום אחד גזרה קשה אצלהם, והבעל שם טוב אמר, אני לא יכול לבטל אותה, תלכו לבן אדם הזה, ותתפסו אותו, תקשרו אותו בתוך חדר, איכשהו מתפקח משחרותו, שיגיד שתתבטל הגזרה. שהוא יגיד את זה, אני לא יכול, הבעל שם טוב אומר, הוא יגיד את זה. ואכן כך היה, דפסו אותו את אותו בן אדם, אמר להם, תביאו לי יין. אין יין. כנס פה לחדר, אתה נעול עכשיו. אתה נעול. יין, צועק יין, לא. עד שהוא התפקח משחרותו, איך שהיה מפוקח, אומרים לו, טוב, תגיד עכשיו, שתתבטל הגזרה. אמרתי, תתבטל הגזרה, מדייד להתבטל הגזרה, וקיבל יין. אומר החידוש שערים, שהסיפור הזה של השם טוב, אומנם מתאים לאותו יהודי, אבל זה גם מתאים לכל אחד ואחד מאיתנו, בימי הפורים.
שמהפורים כל אחד ואחד מאיתנו יש לו את הכוח לבוא ולפעול ולהתפלל מאת הקדוש ברוך הוא. רק מה קורה? אנחנו נתנו לנו בעצם כל מיני שחרות, נתנו לנו כל מיני חומרים, דברים שמסנברים אותנו כדי שנשכח מהימים הגדולים האלו, שבימים האלו מתגלה אור האהבה שבדעת, ריבונו של עולם, אתה מגלה את אהבתך לעולם כולו, שרבנו הזכיר, רבי נתן כתב, כמו שאמרנו מקודם, שאין כוח בעולם כמו יום של פורים. אין כוח, יותר משבתות, יותר מימים טובים. יותר מזה, כתוב, כך כתוב בשם שמואל, אומר השם שמואל, כך כתוב, שביום הזה ומכאן כל איש משכיל ישים לליבו, היות בית המן ניתן לאסתר, ונהפוכו אשר ישלטו היהודים, ובכל פורים יתעוררו רשימו מזה. ואז בכוח כל איש ישראל לאמור למלך, מה זה נקרא לאמור למלך? השם בך, אני רוצה לאמור למלך, לצוות לאמור למלך מלכי המלכים, דרך אמירה וציווי לתלות את המן ולמחות את שמו מתוך ליבו. ככה הוא אומר, לכל אחד ואחד יש לו את הכוח למחות את המן, להגיד, השם בך, אני רוצה שתתלה את המן. יותר אומר, אומר רבי יצחק אייזק מקומרנה, ככה הוא כותב בספרו נדבות פי, הוא אומר ככה, אומר, בפורים, בעצם ידוע שמרדכי אחרי פורים נהפך שמו, החליפו את השם שלו לפתחיה. פתחיה, השם פותח שערים. הוא אומר, שבימי פורים יוכל לעלות לשמה קטנה להיכל של צדיק מופלא, בלי שהוא מעכב. כך אומר, אומר רבי יצחק עזק מקומרנה, אומר, קיבלתי בלחישה כל זה ונעשיתי הולך חכיל. כלומר, אני גיליתי כביכול דבר שלא הייתי צריך לגלות לכם מאהבת ישראל. אומר, הדברי יחזקאל, איך אומר רבי יחזקאל משינובה, שהוא היה מאדמו"רי צאנז, שם הוא כותב, שמעתי ממורי חמי זקני הגאון הקדוש, הרב משה טטלבול, מי זה היה? ישמח משה, דאמן הוא כינוי ליצר הרע, ומרדכי הוא כינוי לעדת ישראל. הוא אומר, בסופו של ככה הוא כותב, הוא כותב שכי ביום הכיפורים רק הכהן הגדול השיג הקדושה הזאת, ולפורים יוכל כל איש ישראל להשיג הקדושה הזאת, להיכנס לתוך קודש הקודשים. כל איש מישראל. וזהו כוונת הש"ס, חייב אני לסומי בפוריה, היינו לבוא לבסימות ומתיקות קדושה גדולה בפורים, להשיג אור הבינה, עד לא ידע בן ארור המן לברוך מרדכי. היינו לבוא לעולם ההוא שאין בו מגע עקום כלל. כלומר, אדם יכול לבוא, להגיע למקומות מאוד מאוד גבוהים. בפורים יש לנו מעלה של כל הפושט יד נותנים לו. וידוע, איך כתוב בכתבי אריזה, כתוב בשאר הכוונות בדרוש א', הוא אומר שבפורים יש לנו 5 ימים, שמתחיל כבר מהיום הזה שזה י' א', שבזה ממתיקים 5 דינים שבאמן, יש לנו בעצם, לכן המגילה נקראת ביוד א', יוד ב', יוד ג', יוד א' ותדוום, בעצם כל יום ממתיקים חלק אחד מאמן, וכבר אפשר כבר מהיום מתגלה האור הזה, ואפשר מהיום כבר להשפיע תפילות גדולות מאוד מאוד, זה יום גדול מאוד מאוד, בלבד שהיום זה גם כן ההילולה של רבנו החידה הקדוש, שהוא חיבר 160 ומשהו ספרים, כלומר 164 ספרים הוא חיבר, הוא היה קדוש עליון, רבנו החידה שהוא קבור בירושלים, אז בכלל, כדאי מאוד גם ללך להתפלל אצלו שם, זה גם כן מעלה גדולה מאוד מאוד, בפרט בימים האלו, שנזכה לנצל את הפורים כמו שצריך, להתעורר כמו שצריך, ולהגיע בדרך של ברך, להכניע את המן המלאק, ושיבוא משיח תתקן ותגלה מלכות השם, במהרה, אמן. ברוכים תהיו. ברוכים תהיו. אמן.